תהיי בריאה, אופיר. אופיר, אני מתגעגעת אלייך ואת חסרה לי בכיתה ושתעברי את המחלה בשלום. אופיר, אני רוצה שיהיה לך טוב בלב, שתהיי שמחה, שיהיה לך נחמה. אופיר, את חסרה לנו מאוד. אופיר, אני מתגעגעת אלייך מאוד. תחזרי בריאה ושלמה לכיתה, ואני אוהבת אותך מאוד. יום אחד היה עצלן שהוא קיבל תרופה ואמרו לו לנער לפני השימוש. אז הוא שם את התרופה על השולחן וחיכה לירידת אדמה. היה מטוס שבו נמצאים 3 נוסעים, אחד אמריקני, ערבי וישראלי. והנהג במטוס אמר להוריד את המזוודות קודם עם $1,000,000 זרק, אחרי זה עם הבומבה, אחרי זה הפצצה. וילד אחד הלך, עשה פלוץ, והבניין התפוצץ מאחורה. והוא אמר, יום, עשיתי פלוץ והבניין התפוצץ. כשאחתי טרפה ברחוב וכולם צעקו מים, מים, והיא צעקה אשכוליות, אשכוליות. פעם אחד היה אריאל, הוא אהב לרחוב. הוא שמחה לילדים, הוא האוכל משפטים, הוא בשמיים והוא היחיד, הוא הגדול הנורא, הוא השומר עלינו מצרה. אופיר, את חסרה לנו מאוד, ואני מאוד מתגעגעת אלייך. אופיר, אני רוצה שתחזרי אלינו לכיתה, ואני מתגעגעת אלייך. אני רוצה לבוא אלייך, אבל את אף פעם לא עונה, ואם את יכולה, אז תתקשרי אליי. טוב. אופיר, אני רוצה שתחזרי אלינו בשלום. אופיר, אני מתגעגע אלייך. שמש תקווה בהמון מבטים, לילה ויום של חלום, הוא בשמיים והוא היחיד, הוא הגדול. אופיר, אני מתגעגע אלייך ואני רוצה שתחזרי אלינו. אופיר, שתהיי בריאה וכל חסר. החלמה מהירה. אופיר, אני מתגעגעת אלייך ואני רוצה שתחזרי אלינו. אופיר, אני מתגעגעת אלייך מאוד ואני רוצה לראות אותך. אופיר, אני מתגעגע אלייך מאוד ורוצה שתחזרי אליי. אופיר, אני מתגעגעת אלייך מאוד ורוצה שתחזרי אלינו בכיתה. 5 דגים היו בים. דג אחד טבע, כמה נשארו? 4. לא נכון, דג לא יכול לטבוע. 30 ציפורים היו על עמוד חשמל. איש אחד בא ביונה אחת, כמה נשארו? 20. לא, נוטים. 29. אפס, כי הציפורים מפחדים, נגיד עושים ירייה, אז הציפורים מפחדים. הוא השומר עלינו מצרה, אלוה שמור עלינו כמו ילדים, שמור ואל תעזוב, תן לנו
אופיר, שתהיי בריאה, ואנחנו רוצים שתחזרי ממתן משה. עכשיו. אופיר, שתהיי בריאה ושתחזרי אלינו. אופיר, אני מתגעגעת אלייך מאוד ושתחזרי אלינו שלמה. אופיר, שתהיי בריאה, שתחלימי מהר מאוד. מאחל לי ירין. אופיר, את חסרה לי, ואני מתגעגע אליך. ואופיר, אני מאחל לך המון בריאות. אופיר, אני מתגעגע אליך מאוד, אני רוצה שתחזרי בריאה ושלמה. אופיר, אני רוצה שתחזרי אלינו, ואני מתגעגעת אלייך מאוד, אפילו כל הכיתה רוצה שתחזרי, ואני מקווה שתחלימי בשלום, ואני אוהבת אותך. אופיר, אני רוצה שתחזרי לכיתה מהר ושתשחקי איתנו בחוץ. אני מאוד מתגעגעת אלייך. אני כל הזמן מתקשרת אלייך, אבל את לא עונה, ואני רוצה לבוא אלייך. אני חושבת עלייך וכולם פה מתגעגעים אלייך. אופיר, אני מתגעגעת אלייך ורוצה שתחזרי בשלום, ואני רוצה כבר לשחק איתך, ואני מתקשרת אלייך גם, אבל את גם לא עונה. רק פעם אחת תתנית ולא יכולתי לבוא אלייך. אני רוצה שתחזרי אלינו בבית הספר, ואני רוצה גם לשחק איתך, לראות אותך. אני רוצה שתחזרי לבית הספר ללימודים ושתהיי שמחה בלימודים ושתעברי מהר. אופיר, אני רוצה שתחזרי בשלום, שהכל יהיה בסדר, ואני מתגעגעת לצחוקים שלך, ואני מתגעגעת שאת יושבת לידי, כי את יושבת לידי. אופיר, אני מתגעגעת אלייך מאוד, אני רוצה שתחזרי מהר.